בדיוק ייתן מקומם. טוב, בוקר טוב לכולם. אנחנו נתחיל במושב הראשון. אנחנו נעשה החלפה בתוך מרצי רשות המים. במקום מרצתו של מיקי זיידה מאגף התכנון, ייתנו דוקטור אמיר גבעתי ועדי טל מהשירות ההידרולוגי את הרצאתם על מגמות בשפיעת מעיינות על רקע רצף השנים השכונות האחרונות. אני מוכרח להגיד שאני מצטער על כך שהשתמשו פה בפועל גניבה לפיתוח משק המים לצרכים של מדינת ישראל. לא רוצה לעורר פה את הוויכוח מה חשוב יותר, אבל בוודאי גם הצרכים האחרים חשובים. ואנחנו נתחיל מיד במושב הראשון. אני רוצה להזמין את תמי שור. תמי שור היא מנהלת אגף התפעול ברשות המים, והיא תציג לנו את מצב משק המים. אני חושב שאין מישהו יותר טוב מתמי להציג את המצב נכוחה.